יום גשום, שבת בבוקר, את עוד במיטה מחכה שייכנס, יגיד מילה טובה. טלוויזיה בסלון דולקת בשגרה, אין חדש עדיין, מדינה באמצע מלחמה. אין עסקה ואין בטיח, שוב בראש עובר תסביך, רק לחשוב עליך אתה ומה אתה צריך. אם שתית, אם אכלת, אם אתה נושם, ואם כן אז מה אתה מרגיש ואיך אתה ישן. החיוך שלי נגמר מאז שנעלמת, מתפללת לבורא שעוד תשוב הביתה. גם הבן של השכן יצא למילואים, הוא לא עונה לטלפון כמעט 3 ימים, ואנחנו בסלון יושבים ומתחבקים, מחכים לנס, מנחמים ומתנחמים. הנה גל שלישי של חטופים ששוחררו, חוזרים, אתה לא שם, ושוב הלב נשבר לרסיסים. אם אתה מת אז אמות אחריך, תדע לך אין לי חיים בלעדיך, אין לי אוויר לנשימה. חיים שלי, איך אני מת עליך, רק אז אמות לא אשרוד בלעדיך. תן לי סימן בבקשה. הנה הנה שמות החטופים, שקט בסלון, בו מה כולם מרותקים. הלוואי שאתה שם איתם, אמן בין החיים. בורא עולם, אנא תעזור לי אלוהים. מספרים שיש הרבה מאוד פצועים בגוף, מספרים שחלק לא שרדו את הטירוף. מדברים על זה שיש לנו יותר מדי גופות, וחלק לא קטן יחזרו בארונות. כבר 60 ימים אני מחכה לשמוע רק סימן, לא אוכלת לא שותה, והזמן לא זז בכלל. הרגשתי שהסוף הזה יהיה ממש לא קל, רק לא תיארתי שליד השם שלך יוסיפו סתם. אם אתה מת אז אמות אחריך, תדע לך אין לי חיים בלעדיך, אין לי אוויר